למינים ולמרשינים המינים והכל הזה יקרה יפה לבחור אוהביך כל שונאיך מהיך יקרדו ומלכות הרשעה מירה תאחר ותשבר ופניהם את עניהם במהרה בימינו ברוך אתה אדוני ברוך הוא שמר שוסר אויבים ומכניע שניהם על הצדיקים ועל החזקים ועל שארית עמך בית ישראל מהזקנה אדוני, שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, ברוך אתה, אדוני, ברוך שמו, אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם.